שלום לכולם, כאן טייפ בעצם אנחנו נשמע ואני צריך לשחק בקנדמה. מי שאתם יודעים מה זה קנדמה, קנדמה זה הדבר הזה. זה קנדמה, אני כבר לא כל כך טוב בזה. אבל כן, ככה זה קנדמה. אני לא כל כך טוב בזה. אני גם, אני יודע, היה קצת ביג. זה, שמאל, ולפעמים אני צריך לעשות ספייק. אני יכול לעשות את זה עם סיבוב ככה, עם הצלחה, אבל אז זה. אז למה אני לא באתי בשביל הקנדמה הזאת? אני באתי בשביל הקנדמה הזאת וזאת. אז אני באתי בשביל הקנדמה הזאת וזאת. חברים, הם לא אותו גודל. אני ראיתי סרטונים שמשתמשים בקנדמה הזאת ואני חשבתי בהתחלה שזאת הקנדמה הזאת. אז כשאומרים שהם ראו את הקנדמה, שהם מראים שהיא כבר את הקנדמה גדולה, זה מה שראיתי. אז אני לא יודעת בכמה צבעים, אבל אני ראיתי ברוב הסרטונים שזה היה רק צבע אחד. אז אנחנו ננסה בקנדמה הקטנה שהיא השחורה. אני די מצליח לפעמים. לפעמים אני לא מצליח הרבה. זה, אני לא יודע אם זה מקורית או לא מקורית. אז כן, זאת הקנדמה הנמוכה יותר, אוקיי? עכשיו נעבור הקנדמה הזאת, שאותו דבר קנדמה פיל, קנדמה שונה, אבל יותר קצת כובד, יותר מצליח איתה. היי, טוב. ויש גם ככה. אני גרוע בזריקה. הנה, לא נצליח אותה. אוקיי. טוב, אז כן. ככה נראה קנדמה פיל גדולה יותר. יותר כמובן, יותר כובד, שזה די חיסרון בה. יש כמה תרגילים, יש אבל יותר פחות תרגילים מאשר הקנדמה הזאת. לקנדמה הזאת יש את השמאל, את הביג, את הלמטה ואת הספייק. לא יודע אם קוראים לזה פרונט אולי. פה יש לפחות יותר משלושה. יש לה את זה, יש את זה הפוך, יש את הספייק, יש את הככה שזה כמו ביג. אז בוא נגיד 1, 2, 3, 4, כן, 4, אז כן, ופה יש נראה לי יותר מ-5, כאילו, בוא נספור, 1, 2, 3, 4, 5, 6, יש פה 6, אם אתם תראו ככה, יש פה, אפשר גם לשים את הכדור פה, נראה לכם, לשים אותו ככה, אפשר לשים את הכוח הזה, 1, 2, 3, 4, 5, 6. אני לא יודע אם אפשר לשים את הכדור כאן, לא ניסיתי, אבל אמורים להצליח, אז בוא נגיד 8, אוקיי? אני יודע שדילגתי על 1, אבל יש פה עוד משהו שאני ראיתי, ואני לא יודעת בטוח כמו תרגיל, אבל אני חושב איזה 8, אוקיי? תקשיבו חברים, הקנדמה פיל השמנה יותר, הגדולה יותר, יותר קל לעשות בספייקים מאשר הקטנה והקנדמה הרגילה. ננסה לעשות ספייק עם הקנדמה הזאת, כי רק אתמול הבנתי איך לעשות ספייק עם הקנדמה הזאת. הצלחתי, אתם ראיתם שהצלחתי? הנה, הצלחתי. אבל זה בפעמים הראשונות שניסיתי זה היה די קשה, עד שכבר התחלתי להתרגל לזה. אז כבר הבנתי שאני יודע לעשות איזה ספייק. אז ככה זה נראה.
נו, אז אותי? אוקיי. אפשר גם להצליח לעשות ספייק לפה, אני פשוט זה קצת תמצוץ קשה, ממש טיפה קשה, אבל אני יכול לסדר. יש כמובן דרגיל, אז זה אותו דבר, אותו דבר, אבל יש ארבע דרגילים שם. אני עדיין קשה, אני הדרך איך אקלול לזה. ואז, איי. יש נגיד אפשר לעשות ככה, איי. אפשר לעשות ככה. ובקדם לדעת, זה לכם משהו שאני עוד הצלחתי. יש את זה, תראו. יש את זה. וואו. קשה ממש להצליח את זה, אבל אני יכול להצליח לשאר. זה כזה לא יקר לי. ככה אני לא ממש מצליח את הדברים. קשה. אני אעשה שוב פעם. את הפעם האחרונה אני לא מצליח. איי, ככה. איי. טוב. בואו נמשיך, אז כן. אפשר לנסה כבר מפה. נו. טוב, יש גם את זה. נו, באמת, אין ככה לא להצליח. אני אנסה לעשות ככה, ואז... אפילו אני מצליח. אפשר גם לעשות ככה, ואז נצליח. הופה, הצלחתי. טוב, אז כן, אפשר לעשות את התרגיל הזה, את התרגיל הזה, את התרגיל הזה, את התרגיל הזה, את הספייק, את הזה. אפשר לעשות פה, נראה לי, 5 תרגילים, לא בטוח בזה. אז כן. ובואו ננסה עוד קצת עם הקנדמה הרגילה. הקנדמה הרגילה ממש קשה לי איתה. אל תסובבו את זה, כי זה יכול להרוס לכם את החוט. ובגלל שזה הקנדמה שלי, אני לא ממש משתמש בקנדמה הזאת, אני אראה גם... אני לא ככה נאמרים שאני ממש טוב בקנדמה הרגיל, אז חשבתי אולי אני אשאר בקנדמה הזאת. או שאני אמשיך אל הקנדמה הזאת, או שאני אעבור לקנדמה הזאת והקנדמה פיל הנמוכה יותר. כמובן שזה כמעט אותו סגנון, וכשזה יותר כזה שונה. בגלל שנתתי לזה את הספייק, ובקנדמה פיל אני הצלחתי, אז חשבתי אולי לעבור לקנדמה פיל ולא לקנדמה הזאת. יש פעמים שאני אצליח לעשות ספייק, יש פעמים שאני לא אצליח לעשות ספייק, יש פעמים שאני לא יודע... הופה, הנה הצלחתי. הופה, הנה. אני כבר יודע איך לקבל ספייק, אז אני כבר אתחיל להשתמש בזה. אוקיי, אז כן, מקווה שאתם נהנים עדיין.
con la zoppa ho alzato il candano, alzati. Feri mai da un cantante. Oh, infatti zio fi. Ah. Nah. Penso sciolto. Sono sciolto. Beh. Non è sciolto, sciolto. אני הולכה לראות גם את התרגיל שאני הצלחתי לעשות בקנדה על פי הדוננת שלנו. אוקיי, אז כן, בואו ננסה ככה. אופה, הצלחתי. חברים, יש גם פה, אני יכול, יש את הסימן של הקפסולה, שזה עצמה קנדמה עצמה, ופה כתוב את הקנדמה פיל. אתם יכולים גם לעשות את זה עצירה ולראות. איי, נכון, אנחנו עדיין הצלחנו, אני חושב, לקלוע בזה נמוך. אז בואו ננסה. כלומר, אני הצלחתי 1,000 פעמים, נראה לי. אופה, הצלחתי. זה בכלל לא קשה, אתם יכולים לעשות את זה. גם אתם, אם יש לכם קנדמה. חברים, עכשיו אני לא בטוח אם אתן לי לחזור, אבל אני אל עצמי כבר חזרתי. אוקיי, אני גם אשנה את הסרטון. שימו לייק וסאב, אין סאב, ביי.